האחרון, אין עוד אחד. איפה אלון שיגיד לי, אני דוחף סתם כמו מפגר, שאני לא דחפתי, שישבתי כמו זין. אני הורג, לא מוציא לוט, זה הבעיה. המשחק הזה מייאש אותי, אני סבור. אני רוצה לצמצם, אני כמעט פה בפורטל. איפה? אני בא אליך. הוא יבוא בהמשך. הוא ניסה לסלוף בנו. הוא נחם. מה להר? עוד רגע מת, אני עוד רגע מת. אני לא רואה מאיפה. כן. אני יכול גם מפה. כל הגף עכשיו לתוך הבית גם, לא? הוא לא מת. לא יודע לאן הוא. הופ! מה היה? אני לא רואה, אני רואה רק את היריות, כוס אמת. וואו! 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 הוא ירה עליי. אאוץ'. כאילו שיש שם אחלה זווית פה. הופה, הנה, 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 זה משם. מול השפה, מול השפה. כן. היי, היי, ואני פגוע פיצוצים. טובה. עכשיו בואו גם, זה הגייט שם, הגייט השני. מה זה? מת, מת, מת. וואנה, נו! הופ. שחקן נראה לי. הוא פה כאילו. גם מאחור, השניים. לא ישבו פה, אל תדאג, מבטיח לך שאין פה אף אחד. נייק פריאמה! מה? נייק פריאמה! אשכרה. אוף. ההבטחות שלי לשווא. כן, כן, יש, יש, יש לנו. מאיפה הם באים? אותי? זין, אין לו אוכל. מי יורה אתה, מייק?
איפה הוא? גם שוב? הם שניהם ימינה? עד מת, כן, שמעתי אותו. יופי. הורדתי אותו, מת. הנה הוא שם. אחד מת. הוא מת, רגע שנייה, אז יש מצד ימין, עוד מישהו, חכה שנייה. הנה, הנה. כן, אמרו להיות. מת? עוד אחד מת? טוב, אני רוצה לעשות את זה מבחוץ. נראה לי זה השיטה. אני אלך לעץ, ואתה תחפץ, תסתכל על הפתח שאם הוא בא ודוקר אותי, תראה בו. ראיתי אותו. הוא פה, שנייה, אני אעשה לו פיק. אחי, מה זה לא ראיתי אותו? הנה הוא בא. מת? הורדתי אותו? נראה לי הורדתי אותו. אני הורדתי אותו. אתה הורדת אותו? כן. הוא רץ. אני מסתכל על הקרק, אבל הוא יכול עכשיו לבוא מכל מקום. הוא יכול גם להסתכל עליך מלמעלה מהחלונות, תיזהר. שנייה, שנייה, שנייה. הוא עבר אותי. מת? הורדתי אותו? יש לך עדיין בקרק. 46, אקס גריד. ואין לו תיק! הוא יכול להגף אותנו גם משמאל. הוא יכול לצאת מהדרך. ראיתי אותו. איפה? מת. בגדר הוא היה. יש מה זה? לא יודע, אבל... כן, אני רואה אותו. בסקלטון. על הסקלטון? בזה, בפתוח, בימין. בשמאל עכשיו. לא רואה. מת. מת, מת. יאללה, בואו נלך... עוד אחד. מת. לא, עכשיו הוא מת. לא מת? עכשיו הוא מת. עכשיו הוא מת. עכשיו הוא מת. נמצא את הגופה של ה... אתה רואה את הבלוד טרייל? פה? לא. לא קיבלת, עכשיו קיבלת חלק אחד, לא? לא. אז... אתה רואה רק נמצא את הגופה. אני רגע יורה על משהו? זה הבית הזה נראה לי. נראה לי רק תסקב באלה של הסקאבים של היציע. מה? הרגתי בר אחי. אחד מת, בסקלטון. הגפנו את הזונות אחי, אנחנו באים להם בגב. הנה הם פה אחי, הם פה! בוא נו סוגע! בואו נשית הם פה. בצעמי, שימי! שתיים מהם עושים לנו פוש. בערך, אני שומר את הימין. וואו, הם עצבנים. בוא נעשה קרף. מה זה, פיצצו את עצמם? במידה שמירה, מעלינו. בונוס! בונוס!
הרגתי אותו! זורק להם פלש קדימה לראות איפה הם. אני בקרון מחיית אתכם. רק תראות שאומר איכשהו מגיע מאחורינו, לא יודע איך. הוא עבר שמאלה. הוא רץ שמאלה. הרגת אותו, הרגת אותו, הרגת אותו. זורק עוד אחד ימין על הראש. הנה, שמעת? יש עוד אחד בצד ימין. או שזה אתם? לא. הוא זורק רימון. כן, כן, זה היה עוד אחד ימין, ראית? ידעתי. אלא הוא במנדרג, לא? פה, במים, במים. סגר את הדלת, הוא יוצא למים. מה? איפה הוא? אני מת. מת, הרג שפה. אופה. שחקן מולי, שחקן. מת. אתם הולכים מלמטה, כן?